אז בואו נכיר חלק מסדרות היונקים שחלקם מיוצגות בישראל. מכל ה-30 סדרות של יונקים שקיימות בעולם, אנחנו נציג לכם רק 5. נתחיל ממפריטי פרסה, איפה שאנחנו רואים פה את הזברה, גם החמור שייך לסדרה הזאת, וגם הסוסים למשל. ומהם המאפיינים של הסדרה הזאת? מה שיש לנו זה מצד אחד על רגליים, שהם דורכים על פרסה שהיא עוטפת את האצבע השלישית. בחלק מהם זאת האצבע היחידה שנשארת, בחלק אחר מהם זאת האצבע המפותחת ביותר. מה עוד אנחנו יכולים לציין לגבי מפריטי הפרסה? זה למעשה זה השיניים. אם אתם שמים לב, השיניים שלהם הן מלאות בגבשושיות, יש מספר רב של שיניים, והגבשושיות האלה עם המשטח שיש, הן עוזרות להם על מנת שהם יוכלו לשחוק את החומר הצמחי שהם אוכלים. בואו נעבור עכשיו לסדרה אחרת, מכפילי הפרסה, אם אתם רוצים, מפריסי הפרסה. תודה שלום. אז בואו נסתכל מהם הנציגים שיש לנו כאן של מפריסי הפרסה. יש לנו את היעל, יש לנו את הצבי, והנה הגולגולת שלהם. אנחנו מדברים פה על עוד פעם שיניים מאוד מאוד דומות למפריטי הפרסה, אבל ברגליים מה שיש לנו, שיש להם בעצם שתי אצבעות, שתי פרסות. משהו מאוד מאוד דומה. גם הם בשיניים שלהם יש להם מלא גבשושיות והן מותאמות על מנת לאכול עשבים, לשחוק אותם וככה בצורה כזאת להקל אותם. בואו נעבור לסדרה אחרת, השפנאים, נכון? איפה שיש לנו את השפן סלע שמייצג אותם, שפן סלע שנפוץ בישראל. ומה אנחנו יכולים להגיד? קודם כל אנחנו צריכים לציין ששפן הסלע הוא שייך לסדרת השפנאים. אני חוזר על עצמי, אני יודע, אבל הוא שייך לסדרת השפנאים. הוא לא מכרסם, הוא פרסטן. ואחד הדברים המאוד מאוד בולטים זה שבעצם השיניים שלהם הם בדיוק דומות מאוד למה שיש לנו גם במפריסי הפרסה ומכפילי הפרסה. משהו מאוד מאוד מעניין בקשר לשפנאים זה שהשיניים החותכות הן צומחות מאוד מאוד גדולות בדיוק כמו שיש לנו בפילים. והנקודה המעניינת היא שמבחינה אבולוציונית לשפנים, לפילים ולפרות הים יש להם אב קדמון משותף. אחד הלך לסלעים, השני הלך לערבות והשלישי הלך למים. אבל אב קדמון משותף וגם השיניים מאוד מאוד דומות. אז בואו נעבור לסדרה אחרת, המכרסמים. ואז אנחנו מסתכלים כרגע על גולגולת של דורבן. הדורבן הוא המכרסם הגדול ביותר שיש לנו בישראל. לא בעולם, בעולם זה הקפיברה. אבל הדורבן הוא ממש המכרסם הכי גדול שיש לנו בישראל. ושימו לב מה שיש לנו כאן. מה שיש לנו זה שיש להם פה שיניים חותכות, אחר כך יש לנו פה פיניון, מקום איפה שאין שיניים, ואחר כך מה שיש בדרך כלל זה או 3 שיני לחי או 4 שיני לחי, זה תלוי על איזה תת סדרה אנחנו מדברים. אבל משהו מאוד מאוד מאפיין את השיניים החותכות של המכרסמים, זה שהשיניים האלה המותאמות לאכול מן הצומח הקשה, הן למעשה צומחות כל הזמן. השורש לא סגור ולכן הן כל הזמן צומחות, כל הזמן הם חייבים לכרסם על מנת שהשיניים האלה יהיו חדות. ונעבור לסדרה החמישית שאנחנו רוצים להציג, ואלה הם הפרימטים, הסדרה שאנחנו שייכים אליה. אנחנו גם פרימטים, ומה שיש לנו כאן, אנחנו בעיקר מדברים על שיניים שזה למעשה מותאמות לאכילת קול. נכון, מרבית הקופים הם ניזונים בעיקר מחומר צמחי. אני מדגיש בעיקר, מפני שידוע טוב מאוד שהקופים גם אוכלים מן החי ומאוד נהנים מלאכול מן החי, בדיוק כמונו. אוקיי? ואז מה שיש לנו, יש לנו נוסחת שיניים שונה. הפרימטים, עוד אחד מהדברים שיש להם, עוד אחד מהתכונות, זה שהעיניים ממוקמות קדימה, בדיוק כמונו, ואחד הדברים המאוד מאוד חשובים שיש לפרימטים, וזה האגודל. האגודל שלמעשה הוא מול האצבעות אחרות, ואז זה מותאם לתפיסה על העצים או לתפיסה של חפצים. ונעבור לסדרה אחרת, ואלה הם הטורפים שכל כך מעניינים אותנו. אז מה שיש לי כרגע בידיים ששלמה הגיש לי, זאת גולגולת של לביאה. מה אנחנו רואים פה? אנחנו רואים פה התאמה לאכילת בשר. שימו לב,
הניבים הם מאוד מאוד גדולים, ומה שיש לנו זה שהשיני הלחי, התוכנות והקדם תוכנות, כשלפעמים קיימות, הם ממש בצורה של שפיצים, לא עם גבשושיות כמו שראינו באוכלי העשב. מה עוד יש לנו? שהם מבחינת הדריכה, יש כאלה שדורכים על האצבעות, ככה, ויש כאלה כמו הדובים שדורכים על כף הרגל, בדיוק כמו שאנחנו דורכים. כמובן שאלה שדורכים על כף הרגל הם הרבה יותר איטיים. וכרגע הצגנו 5 סדרות של יונקים, אני מקווה שאתם לא לוקחים כאילו שזה כל הסדרות שקיימות בעולם, אנחנו צמצמנו. את היתר אנחנו נגיש בהמשך. תודה.